הרב הזה סידר איזה כתובת במונטבון, וזה היה צרפתים מאוד מכובדים כבר. היא הייתה מהמשפחה ברונים גינסבורג. היא הייתה, כן. יהודים, צרפתים, והם קיבלו אותי. מה היה עם בלה? את בלה את שלחת אליי. נכון. אבל תגידי, אני רוצה לשאול אותך. את ידעת מה שקרה למלכה ולי אחרי שהגענו למרסיי? למרסיי? כן. אבל קודם אתה במונטבון, לא? כן, אבל ממונטבון שלחו אותנו אז למרסיי בגלל ששניאוזון, זה היה מוסד של שניאוזון. חב"דניקים. הרב שניאוזון. אבל את זוכרת, את ידעת בכלל איפה, אם הגענו למקום הזה ליד מרסיי? את ידעת שהגענו? איפה היינו? לא, זמן מה, אני לא ידעת. אולי 9 חודשים לא ידעתי. איפה אנחנו? איפה הם בכלל? לא שמעת כלום? שום דבר. לא. אני גם לא ידעתי איפה אמא. לא ידעתי שום דבר. עד שקיבלתי אז המכתב. כן. מכתב ממי? ממני. איך קיבלת מכתב? לאורגוי? לא. איך הגעת? זה כבר היה במונטבון. זה היה במונטבון, שהיה משפחה יהודית, ואחר כך הם לקחו אותי, הברון עם הצרפתי, מהמשפחה הראשונה שקיבלו אותי, הם היו בקשר עם המשפחה האצילה הזאת, שהיה להם איזשהו חווה, קוראים לזה? כן. חווה גדולה עם משרתים, אז הם שמה הייתי זמן מה, עד שהגרמנים כבר רדפו גם אחרי הצרפתים היהודים. אז הם אמרו שהם לא יכולים להחזיק אותי ביותר, שהם בעצמם רוצים לברוח לשוויצריה. אז נתנו לי גם ניירות מזויפות, אבל אז הייתי כבר, מה היה אז עוד? דודה פפי, אז היא הייתה במקום שקראו לקטור, אני זוכרת. המקום הזה היה לקטור, והיא הייתה שמה, עם המשפחה. עם המשפחה, והיא הייתה, היה לה גיס צרפתי, זאת אומרת יהודי צרפתי, ואז עוד לא נגעו באלה, אז היא הייתה שם אצלם, והיא ידעה ממני, והיא באה לחפש אותי במונטבון. באמת? דודה פפי? מה אתה אומרת? היא באה, כן, והיא נתנה לי את הכתובת שלה בלקטור, אם יהיה משהו שיהיה לי הכתובת שאני יכולה לבוא אליה. ואז שהם, האנשים האלה לא היו יכולים כבר להחזיק אותי, אז ניסיתי להגיע ללקטור. אבל את צריכה להגיד שבעצם הם הרביעו אותך באופן אילגלי, כי אסור להם היה באמת לעשות את זה, להחזיק אותך. בוודאי. זהו, זה חשוב. מה זה חשוב? זה ידוע. כן.
אני לא, אפילו לא חושבת אחרת. אז אם לא, אז לא הייתי צריכה להיות אצלם. מוזיאון. כן. העיקר היית עם בלה. בדרך ללקטור, מה לא, שאני בלה זוכרת. כבר הייתה איתי, איפה שאני הייתי. אני אמרתי, אמא הייתה מה שלא יהיה עם הילדים, שכל הפחות הם יהיו ביחד. לא שאני צריכה אחר כך לחפש אחד. אחד שמה ואחד שמה, שיהיו ביחד. זה מה שאני מאוד רציתי. מה שיהיו בחיים שהם יהיו ביחד. אז רגע, מתי את שלחת את בלה להיות עם אמא שלי במלכה? כן. כן. ליד מרסיי? כן, על יד מרסיי. ליד מרסיי. אז הם היו כבר ביחד שם. אבל איך את שמעת אחרי 9 חודשים, איך הגיע מכתב מאמא שלי כשהיא לא ידעה איפה את? היא לא ידעה. זה הגיע לדודה פפי. את שלחת לדודה פפי? מכתב? אמא כתבה לי מכתב. מדודה. כן, מדודה פפי. בלקטור. ושם אני קיבלתי את המכתב הזה. אני עוד זוכרת שכתבתי למכתב שאין לי מה לאכול. וקיבלתי חבילה מאמא שלי. הם היו מאוד נחמדים, הצרפתים האלה. כן. אז הם שלחו את החבילה הזאת. אז זה היה עוד מאוד טובה. לפעמים זה הלך לאיבוד, לפעמים... כן, זה הלך לאיבוד, גנבו את זה. גנבו, בטח, אוכל בכלל גנבו. אבל הם השתדלו לשלוח חבילה אחת או שניים. אולי 2, 3. אני לא זוכרת כמה, אבל הם באמת השתדלו. זהו. ואיפה אני הייתי? בלקטור. את אמרת שאת היית בדרך? בדרך ללקטור. אני, כמובן שלא ידעתי הזמנים ואיך להגיע ללקטור, אז הייתי צריכה איכשהו עם השפה שלי לשאול, אבל השתדלתי לא לדבר הרבה. שראו שזה... המבטא לא היה מבטא צרפתי, אז אפשר תכף להכיר. אז אני הלכתי שם ברחובות, עוד לא בלקטור, איפה אני הייתי צריכה לקחת את הרכבת. ומה קרה אז? אחת גבר, הוא הסתכל אליי והוא רצה איכשהו להתעסק איתי. היית מאוד יפה, אמא. הייתי מאוד יפה וצעירה, כן. רזה. רזה, אני אף פעם לא הייתי ממש רזה. אבל אני מאוד פחדתי מובן, ואמרו לי גם האנשים הצרפתים שבקשר לשפה, שאני משתדל, אם שואלים אותי, להגיד שאני מאלזס. אלזס, את יודעת? אלזס ולורן, ליד גרמניה, שיש המבטא. בכלל שמה כבר מדברים את שתי השפות. את מבינה? מבינה. אז זהו. אז הוא התחיל איתי והוא שאל אותי מאין, אז אני אמרתי שאני מאלזס. מה הוא אמר לי? שאף פעם הוא לא ראה אלזסית שהיא שחורה. נו, הם כולם בלונדינים. אני שמעת את זה, אז עוד יותר פחדתי. אז חשבתי מה לעשות. אז הלכתי לשני דברים. זה היה לי כנראה הרכבת הזה, שהייתי צריכה לקחת, זה בא אולי פעם ביום, היו עוד הרבה שעות לחכות. אז מה עושים? שאני מפחדת ממנו, הוא אמר לי שאין אלזסית שחורה, אז הלכתי לספר, והלכתי עוד לסינמה. סינמה? כן.
זה סרט, זה להתחבא. סרט שלא יראו אותי ברחוב. אז זה מה שעשיתי. רגע, וצבעת את השערות אצל הספר? לא, מי צבע, אני חושב על צבע. גם לחפוף. לבזבז זמן, שלא כן, זה היה להסתובב העיקר. ברחוב. לא להסתובב ברחוב. נורא פחדתי אז. זה היה דרך אגב. אז הגעתי ללקטור וטוב, אז הייתי כבר יחד עם הדודה והגיס הזה של דודה פפי, זה היה האח של בעלה. הם היו מאוד מאוד נחמדים, מאוד מאוד נחמדים. ודודה פפי גם, אז היינו שנינו בלי ילדים. אני לא זוכרת איפה דורה והילד היו. לא איתם. לא איתם? לא. אני לא יודעת. גם שלחו תמיד את הילדים איזה מקום אחר. במקום אחר, אולי הם יצליחו להישאר בחיים. אז לה היה גם, כמו היה לנו איזה שטו, אז גם גם להם היה? שעתו. היה להם איזשהו בית כזה, אז אני הייתי כבר שמה, וגם לא הסתובבתי ברחוב, רק לפנות ערב, אז הלכתי מהבית שלהם כן. לגיס שלה. שם היו כבר קצת יותר אנשים, והם המשיכו איכשהו החיים שלהם. ושחקו שם קלפים, והיה קצת אחר, אבל רק לא בערב. עכשיו אני צריכה לצחוק, חבל שדודה פפי לא שמע. לא היה בית שימוש שם גם. לא. אז מה עשינו? היה דלי. אז כל אחד עשה בדלי. כל בוקר, תודה פפי, אתה לובשת כפפות. כן. כפפות. ואז גם בצרפת הלכו הרבה עם כובע. כובע. ועם הדלי. אתה הולכת להוריד את הדלי. להביא את הדלי. עם הכפפות. זה היה סיפור של לקטור. אז בלקטור תפס לי איזשהו אז ראיתי שאתם כן, את כבר ידעת שאנחנו בשניארזון, במרסיי. אז לא היו, דיברו איתי, אני לא יודעת מה, אני לא רציתי לשמוע, אני צריכה לראות את הילדים. מה שיהיה איתי זה לא היה כל כך אכפת לי כבר. לא הורים, לא בעל, לא... אני רוצה לראות את הילדים. אז ישבנו איך בכל זאת בלי ניירות, בלי שום דבר, איך להגיע למקום הזה. לא זוכרת איפה. היה רחוק? כן, אני רוצה להגיד לך, רק למלא קצת, זהו. אנחנו בינתיים, אמא, את קיבלת מכתב אחד שרוצים לשלוח אותנו לארצות הברית באונייה. זה את תספר. את הילדים? אתכם? אותנו. כי האמריקאים רצו להציל את הילדים היהודים. אבל רק ילדים. רק ילדים. אז שלחו אונייה שאתה צריכה להגיע למרסיי ולקחת אותנו. אז אני כתבתי מכתב לאמא שרוצים לעשות את זה, ושאני מאוד נגד זה, אבל שאין לי ברירה, שאני קטנה ומה שעושים עושים. ואיך אני אראה אותה אי פעם? איך היא תדע איפה אני? בארצות הברית, מאוד דאגתי על זה. זה היה מכתב, אני אומרת לה, רק לשים בעיתון. יש לך אותה? את המכתב הזה יש לך? בצרפתית? אתם צריכים באמת להשגיח על מכתב כזה, זה... טוב.
ונו, קיבלתי מכתב כזה? כזה, היה לי תוררת שם. ואני דווקא, בעצם אני שמחתי שרוצים להציל אותם. נו. והיא כותבת לי מכתב כזה. לא, אני חושבת שעניתי לה. בקיצור, בינתיים... שאת כן צריכה לזה. כן, בינתיים זה אף פעם לא יצא לפועל, כי באו הגרמנים ואנחנו היינו צריכים לברוח. ואז ברחנו למקום אחר, ואני לא יכולתי להגיד לאמא איפה אני, לא ידעתי אפילו את המקום הזה, כי ברחנו 3 פעמים. איזה 250 ילדים, כל פעם מצאו איזה מקום אחר, כי לא יכולנו להיות במקום אחד, כי הגרמנים כל הזמן נכנסו עוד ועוד. עד שיום אחד אמא מופיעה. איך את מצאת אותם כשהם היו, ברחו כל הזמן? באיזשהו, כנראה קיבלתי איזשהו... דרך הג'וינט או איפה הם נמצאים. ואני החלטתי לנסוע. טוב, זה היה... אז עשו איתי... איך... היה יותר טוב לקחת לא הרכבות הרגילות, נגיד יותר רכבות קטנות או... מקומיות. כן, מקומיות שלא מחפשים כל כך או באים לביקורת כזה, לפספורטים או משהו כזה. אז הם בטח ישבו איתי ועשו לי תוכניות איך להגיע ואיך קוראים למקומות האלה. אז אני הגעתי, סוף סוף ירדתי, תמיד עם דפיקות לב ועם פחד, רק חיים עם פחד. אז ירדתי משם ואמרו לי שלמקום שאני הייתי רוצה להגיע, אז שם אין רכבת או זה אחרי פעם בשנה, אז החלטתי ללכת ברגל. אז אני הלכתי ברגל 12 קילומטר. 12 קילומטר דרך השדות, ואף איש לא היה בה. פעם אחת בא מישהו, אז הוא הסתובב את הראש והסתכל ואני אישה שם לבד, הולכת שם עליו, והגעתי לאיזשהו מקום. איך את ידעת? הדרך בכלל. היה ישר. דרך. אני הייתי. סוף סוף הגעתי לאיזשהו מקום שהיו אנשים. ומה עושים עכשיו? עכשיו, ללכת לבית מלון, אז פחדתי. כבר מאוד. אז צריכים להביא איזשהו ניירות. אז למזלי פגשתי איזשהו אישה, שגם שאלתי אותה אם היא נוסעת או הולכת למקום הזה, איפה שאני הייתי קודם להגיע. זה לא היה רחוק מהם. מאיפה שאנחנו היום. אז את תשמעי עכשיו סיפור נחמד. האישה הזאת, היא אמרה לי שהיא גם לא מהמקום הזה, אבל היא הולכת לבקר את הבת שלה. אז אני סיפרתי לה שאני אישה לבדה, ואני מפחדת ללכת, זה לא נעים לי, לא מפחדת, שלא נעים לי ללכת לבית מלון. אז מה את חושבת שהיא אמרה לי? תבוא איתי. אז היא לקחה אותי לבת שלה, היא שמה אותי ביחד איתה למיטה. באותה מיטה. באותה מיטה. ובבוקר היא אמרה לי איך להגיע למקום הזה. אז אני לא זוכרת אם היה, כנראה שוב הלכתי ברגל. כן, בטח, הלכת ברגל. נכון?
אז טוב, אני באה סוף סוף, אני מגיעה לחור הזה? לחור הזה, ואני מחפשת את הילדות שלי, אז מביאים לי ילדות עם קרחת, והיה להם כל כך הרבה יפה שרות. קינים, היו שם קינים. וכל הילדים? מה זה עשו? הרבה. אני לא חושבת שאני לא. את לא כל לא כך, כל מלכה, מלכה שהם ובלה. היו טלטלים כאלה, גם מלא טלטלים, גם למלכה וגם לבלה. אז היא הגדולה שלי, הייתה מאוד חמודה, ואני נורא בכיתי. כשהסתכלתי על הבובות שלי, איך שהן נראות שם. אז היא אמרה לי, אמא, אל תבכי, אל תבכי. auf Deutsch, glaube ich, auf צרפתית, Deutsch. גרמנית. Das ist das schlimm, die Haare, השערות יגדלו, וזה לא כל כך נורא, את לא צריכה לבכות. זה לא דבר נורא. יש תמונה כן, כן, יש תמונה. כן. אנחנו נראה. אני אתמול דווקא ביקשתי מעמיחי, אבל הוא לא... אחר כך. מה את אמרת? אז יש תמונה מהסיפור הזה, מהבובות. יש תמונה. אני חושבת שלדודה פפי היה תמונה כזו, כן. והיא נתנה לי, ואני אף פעם לא רציתי להסתכל על זה עד היום הזה. את יודעת מי שנתן לי את התמונה הזאת? יהודית. יהודית של הבת של דורה, היא מצאה את התמונה הזאת אצל דודה פפי, או אצל דורה, אני לא יודעת, אחת מהשתיים, והביאה לי את זה לבוסטון. באמת? כן. אז יש לך את זה בבוסטון? כן, יש לי את זה בבוסטון. מעניין מי צילם את התמונה הזו, ככה באמצע המלחמה. שמה. אבל רגע, אז מי שמה? שם היו כבר, אפילו פגשתי אחד, לרנה אני חושבת, מכירים מאנטוורפ, מבלגיה, שגם הם היו ביחד. עם הילדים. אז היא הייתה כבר יותר גדולה, אני חושבת כאילו מדריכה או השליחה עליכם יותר. אז זה היה הסיפור של... לראות את הילדות. אז רגע, לראות את הילדות. אז ביקרת שם כמה שעות או יום? כן, דיברתי גם עם הרב הזה. כן, שניאוזון. כן. ומה הוא היה יכול להגיד לי? שבאמת, כמו שברכה אמרה, שהם השתדלו לנצל להציל את כל הגרופה הזה, שהיו הרבה ילדים, רק ילדים. אז בחזרה, אז אמרו לי כבר יותר איך משמה, איך לנסוע. וכבר לא הלכתי אז ברגל, ובכל זאת נסעתי כבר עם רכבות כאלה, מה שהיה, והגעתי שוב בשלום ללקטור. וזה היה משהו, נסיעה שאני בחיים שלי לא אשכח. מה? זה לא היה משהו, נס מהשמיים שפגשתי את האישה הזאת, והיא מכירה אותי, מכניסה אותי למיטה שלה. אז פה ושם היו אנשים טובים, שככה פתאום יופיעו. זה נכון. זה נכון שהיו. בתוך כל אבל לא סיפרתי לה שאני יהודייה או שאני רפוג'ה, שום דבר. היא גם לא שאלה, נכון? היא לא שאלה הרבה. לא, היא הבינה שאישה לבדה, ללכת למלון, אני יודעת, אולי היא נתנה לו איזשהו, לא יודעת. העיקר, זהו, זה הסיפור של לבקר את הילדות. ומשמה? ומשמה שוב ללקטור, ובלקטור אז התחילו את הצרות גם. אז באו
באו לחפש את הדוד שלי. זאת אומרת, הדוד היה הבעל של דודה פפי. במובן שמחפשים אותו, אז ימצאו אותי. שאני הייתי שם איליגל גם. אז בבית הזה היה בקומה שנייה, שלישית, אני יודעת, אז היו שם ארונות פשוטות כאלה. ומה לעשות, אז שדפקו שם בדלת? כל פעם שדפקו בדלת, אז זה היה סכנה. אז דודה פפי, או הוא, אני לא זוכרת, אמרו ללכת למעלה, גם אני, ולשכב על אחד מהמדפים, שמה לסגור את הארונות, וזה. והוא כל כך רעד שכל הארון התחיל לרעוד. מרוב פחד. שבעצם אז חיפשו גם קודם הגברים. ודודה פפי אמרה שהם, ממני בכלל לא היה מדובר שאני בכלל קיימת, אבל שהוא לא נמצא, והם רצו לחפש, אז חיפשו כאילו, אבל לא הגיעו. לא הגיעו לקומה השלישית. לא הגיעו, ואז הוא ברח. לאן, תשאלי אותי שאני לא יודעת לאן הוא ברח, שזה כבר, שמתחילים לחפש, ויש עין על זה, אז זה כבר לא... הם חוזרים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז לא מחכים. כמו שחזרו גם לאור גוי. זהו, אז צריכים לברוח. אז זה אני לא זוכרת לאן הוא ברח. רק ברחנו אחר כך כולנו. אז ברחנו למז'ב, אני חושבת. נכון? זה יותר ויותר דרום? תמיד ברחתם או יותר? כן. דרום. אז מז'ב זה היה כבר עיר קטנה. למה ברחתם למז'ב? איך הגעתם למז'ב? כנראה דרך הג'וינט או דרך, אני לא יודעת מי נתן לנו. כן, ששם באמת דאבו לנו, נתנו לנו דירה. נכון. ואז היינו במיטה 4. 2 בלה, מלכה, אמא ואני. רגע. יש כמה דברים. מתי את היית יחד, נפגשת שוב עם הילדים שלך, ומה עם דודה פפי? כשהחלטנו לברוח מלקטור, אז החלטנו גם דודה פפי לקחת את הילדות שלה, שאנחנו לא ידענו. בעצם ידענו שאנחנו רוצים איכשהו להגיע לשוויצריה. החלטתם? כן. להגיע לשוויצריה. אז עזרו להגיע לשוויצריה, עזרו הפרטיזנים הצרפתים. כן. הם עזרו להגיע, לא בחינם. הם לקחו די כסף ולקחו מאיתנו, היה לנו התלושים האלה לאוכל. שהפרטיזנים, מובן, זה היה איליגל, והם לא היו כבר תלושים או משהו. אז הם היו או לגנוב את האוכל, או דרך תלושים שהם קיבלו מאנשים אחרים. אז גם בשביל כסף. מי שהיה לו כסף, אז הם לקחו את הכסף ושילמו די טוב בשביל זה. בשביל זה הם אבל עזרו להביא את האנשים לשוויצריה. אז מז'ב זה היה כבר יותר קרוב
בשוויצריה. בשוויצריה. זה עוד לא שוויצריה, אבל יותר קרוב. פעם אם יהיה לך זמן הזדמנות להסתכל על האטלס, אז תראי על מפה. מז'ב זה גם היה מרכז לסקי עד היום הזה. כן. מרכז לסקי מאוד מאוד, באלפים. כן, מאוד מפורסם. אז העיקר שמה כבר היינו איכשהו מסודר כאילו. אז רגע, אז איך נפגשתם עם את הילדות? אז זהו, לקחה אותו, לא לקחה. את יודעת מה היה? אני אגיד. אז כתבנו, את היית כבר עוד עם שניאזון. כן, נכון, בשנייה זו. אז כתבנו שאנחנו רוצים את הילדים. אז איך מביאים הילדים? היה גם אישה יהודיה צרפתייה שהיא הייתה איתם בעץ השניאזון, והיא הביאה לנו את הילדים. ללקטור או למז'ב? למז'ב, כבר שמעת. בינתיים, את שמעת משהו על הגורל של אבא שלהם? כלום. כלום. מאז שראית אותו פעם האחרונה, לא שמעת כלום? אולי חיבדתי. נכתב? משם זה היה עוד לפני ששלחו אותו טרנסי זה היה. טרנסי זה אמר? נכון מאוד. טרנסי, תזכרי את השם הזה, הטרנסי זה לדאבוננו מפורסם מאוד שבסוף כל הרכבות לפולניה הם עזבו את האנשים לדרנסי, ומדרנסי כבר היו רכבות לפולניה. ודרנסי זה, איך זה פתאום באתי לשם הזה, אז זה היה, אתה לא, זה ידוע. מפורסם. ראיתי, זה בצד המזרחי של צרפת, יותר דרום, צפונה. אז שמה הם, ליד הגבול. שמה הם עשו קמפ מאוד מאוד גדול, שכל הרפוג'יס, קודם הרפוג'יס מצרפת, כן. אז הם שלחו לדרנסי. מדרנסי הלאה. נו, איפה הייתי עכשיו? במז'ב כולם נפגשתם? באנו, הילדים... אז זה שמה היה, לא יודעת, הג'וינט או... הם עבדו ביחד בעצם, כן. אז קיבלנו כבר אפרטמנט כזה, אז דודה פפי היה אחד, ולנו היו חדר די גדול דווקא, ומיטה גדולה, אבל רק כמו שאמרנו, 2 שנה או 2... היינו שם בערך חצי שנה, אני חושבת, במז'ב. ואז קיבלנו גם תלושים, זה היה כבר קצת יותר מסודר. מעניין איך שהג'וינט הזה עבד, פעל במשך כל המלחמה. במשך כל המלחמה. איך עשו את זה? באמצע הכל. אני לא יודעת. זה היה מאורגן יוצא מן הכלל. טוב, אבל יהודים, כן, רק יהודים. איך עשו את זה? שלחו בגדים, שלחו אוכל. איך עשו את זה? כסף, הכל, תמיד. ככה נשארנו בחיים, רוני. בטח היו צריכים לשלם הרבה לצרפתים ולמי יודע מי. כן, שוחד. כן. רגע, עכשיו בדבר הזה עם השוחד, איך שהגענו לשוויצריה. טוב, מז'ב. עזבנו את מז'ב, היינו שם חצי שנה. ממז'ב, לאן נסענו, אז היה כבר הגבול. כן. שם אותנו בטנדרים, במיניוונס כאלה. לא, זה היה... עם הז'נדרם הצרפתי, את יודעת? שמו אותנו, הז'נדרם הצרפתי קיבל כסף, התלבשו אחרי, הורידו את המדים שלהם, בבגדים אזרחיים,
והם הביאו אותנו לגבול של צרפת ושוויצריה. ושמה הורידו אותנו, בערך 20 איש היו. דודה פפי, בעלה עם הילדים, בעלה? אימא, כן. ועוד אישה אחת עם תינוקת. שהוא ברח, אז אמרתי לו, מלאך, כן. הוא היה בחיים, כן. והגענו שם, זה היה, יודעת מילה שטחלדרא, כן. אז אנחנו חשבנו, זה היה בווייר. שהם ממש הביאו אותנו קצת, לא לגמרי, יותר קרוב לשוויצריה, אבל הם לא עשו את זה. הם השאירו אותנו על יד הגבול, חוט תיל. חוט תיל, ואמרו לנו, מה היה לנו אז? רוקסק. כן. פחות ופחות בגדים ופחות דברים לקחנו איתם. שום דבר. כל אחד מהילדות, מה שיותר קטן, מה שהיו יכולים לסחוף. חששנו. אז הם אמרו לנו, קודם כל לזרוק את התרמיל מעל הגדר, והם הרימו קצת או חתכו קצת, שאנחנו יכולים לסחול. ככה לעבור שמה. אז, אבל היו הצרפתים, לא, השוויצרים, שמרו גם על הגבול הזה עם כלבים. את זוכרת? בטח שאני זוכרת. אבל גם היו שם איטלקים. איטלקים? כן, לא גרמנים, איטלקים עוד היו. לא. אז איכשהו, שלמזל וישפין, אז פתאום גם היה לה נקע ברגל. מי? לאמא. אני לא יכולתי ללכת. והיו צריכים ללכת די הרבה, שפתאום זה היה באמצע... זה היה חושך, לא ראינו שום דבר, רק אם נתנו לנו כזה פנס, ואמא מהר מאוד נפלה. אז אני אמרתי לדודה פפי, תשאירי אותי כאן, ולא אכפת לי כבר בין כה וכה שום דבר, רק קחי את הילדים ותלכו הלאה. אז היא לא רצה לשמוע מזה, ובתרמיל שלה היה איזשהו בנדש. היא הוציאה לא את זה, בנדש, היה לה, והיא אמרה, זה לא בא בחשבון, והיא, איך שהיא סחבה אותי. עם הבנדש הזה, אז באנו... יש שם איזה גבר שגם עזר לאמא. אז הגענו, כן, אז תפסו אותנו, היינו כבר שמחים שיתפצו אותנו את השוויצרים, שראו אותנו, אז היינו מאושרים דווקא, שיביאו אותנו לאיזשהו מקום, זה מה שהם באמת עשו, ואז הגענו לז'נב, לא? אבל אני רוצה רק להוסיף שאיבדנו את הדרך, ואז אמרו לנו, הם רק העבירו אותנו בלילה כשלא היה ירח, שיהיה חושך לגמרי, שלא יראו. עכשיו, הם אמרו ככה, אם אתם הולכים בדרך שאנחנו אומרים לכם, אז תביאו לגבול השוויצרי. אם אתם הולכים לכיוון לא טוב, אז הגרמנים יתפסו אתכם, אז גמרנו. אז הם נורא, הגברים בקבוצה איבדו את הכיוון, והיה חושך ולא ידעו לאיזה כיוון. אז ישבנו שמה, וזה לקח לילה, היינו צריכים להישאר כן, ובינתיים לתינוקת התחילה לבכות ולא היה חלב. ואז הם החליטו שני גברים להשאיר את כל הקבוצה, והם ילכו לראות אם זה הגבול השוויצרי ולמצוא חלב בשביל התינוקת. וככה הם הגיעו לכיוון הנכון, ואז באו לקחת את כולנו,
ואז הגענו לגבול השוויצרי, ואז המשטרה התחילו לחקור אותו. לא לקחו כל אחד. אז העיקר בכל זאת הגענו איכשהו לז'נב, הביא אותנו, גם מחנה כזה, כן, אולם גדול נכון. עם שטרות. נכון, קש. אז התחילו גם לחלק אותנו. לחקור אותנו, וקראו כל אחד, ושהוא יספר את הסיפור שלו, מה היה בצרפת ואיך הגיעו לשם. והשוויצרים האלה שהיהודים לא יכולים לסלוח להם חוץ מדברים אחרים, מה הם יצאו? איזושהי סלקציה, זאת אומרת שהיו צריכים, היה חוק כזה שלמי יש ילדים מתחת לגיל 6 אז יכול לשער, ואחרים שלחו בחזרה לגרמנים. לצרפת? חזרה מאיפה שבאתם? כן. ככה הם עשו, ועד שאנשים הגיעו כבר אליהם, לשוויצריה, ושולחים לגרמנים, באמת, אנחנו ראינו את זה בתחנת רכבת בז'נב. היו המון, התחנת רכבת הייתה מלאה עם יהודים שהגיעו עד שוויצריה ושלחו אותם חזרה. אני לא יודעת. ישר למוות. נכון. וזה, אני עכשיו עוד מקבלת, אני מתאגן זה עוד שאני חושבת על זה. אז מובן שאמרנו, גם הילדה הייתה מאוד קטנה, תמיד הייתה צעירה, ככה גם היא הייתה קצת יותר מבוגרת מבלה, אולי שנה. כן. אז גם דודה פפי וגם אני אמרנו מובן שזה מתחת לגיל 6, שזה ידענו כבר. בלה לא הייתה מתחת לגיל 6? לא, אני חושבת שלא. היא הייתה בגיל 6. אולי 7, שמה שאני זוכרת שעד היום הזה זה אחר כך... כשהגיע לכאן אז היה כבר הגיל הזה שבשוויצריה. אז היו לי צריכים לשנות את התאריך של הלידה. יש לי עוד את זה. כן, בתעודת לידה שלך, שיש לך, נכון? זה סיפור אחר, טוב. אז זהו, אז סוף סוף השאירו אותנו בשוויצריה, ואז חילקו אותנו, וגם הם שמו אותנו בהרים גבוהים, ששם אז לא היה טוריסטים שבאו לעשות סקי או משהו כזה, זה היה מאוד גבוה, 1,500 מטר גובה שם. אבל זה היה, בעצם זה היה מלון. הדברים היקרים שלהם, אז הם הוציאו מהחדרים, והיינו, הלוואי כל היהודים היה ככה, אז היו נשארים בחיים. לא היה נורא. זה היה עוד, לא היה נורא. זה היה עוד הג'וינט היה בתוך התמונה, או מי סידר את ה... כל פעם הג'וינט או יחד עם למשל לא היו לנו בגדים בשביל הקור הזה. אז הרד קרוץ, הם הביאו לנו, מה היה לנו? זה היה קור כזה, שאז אפילו היהודים הדתיים, ואנחנו היינו, הקמפים היו, אפשר היה לבחור, או חילוני או דתיים.
אז מובן שאני לקחתי דתיים, ואז היה אפילו מותר, היום זה כבר לא כל כך, ללכת עם מכנסיים, בכלל הקור הזה. ואת יודעת מה? הביאו לי מכנסיים, קיבלתי, אחרי שהביאו, אני קיבלתי מכנסיים כל כך טובות, שהבאתי אותם עוד לפה. בישראל כל כך הבת היה טוב וחם, וכאן נתתי את זה, אפילו אני זוכרת, להפוך מצד השני. מה את אומרת? גם חום זה היה עבה כל כך טוב. אז נתתי את זה פעם תופרת? לא, תופרת, השניידר. חייל. רק זה סתם שבאמת לזו דאגו, והיה אבל שוויצרים שם שראו שאנשים הביאו, לא אני, אבל היו אנשים שבאו עוד עם בגדים טובים או עם מעיל פרווה, אז הם מובן, בכלל השוויצרים הם לא מתלבשים כל כך מפוארים, הם פשוטים יותר, אז ירגיז אותם. אבל השוויצרים שהשגיחו עלינו, הסבירו להם, תגידו אתם, לשוויצר היא דיברה, לא הייתם צריכים לברוח, אז מה הייתם לוקחים איתכם? מובן שהייתם צריכים, הייתם רוצים לקחת את דברים הכי טובים, הכי יקרים איתכם. אז זה מה שאנשים עשו. בשביל זה הם באו עם דברים כאלה. את מבינה? היו צריכים להסביר, וגם היו גם, הם נתנו כנראה, אבל זה הרגיז אותם לראות דברים. אתם הייתם ביחד שמה? אז שמה, כן. בזה, ביחד השכחה יסודות ובבר. מוז'ן. היינו במוז'ן קודם עם הילדים ביחד. רק עם בלה. לא? רק עם בלה, ממא. לא, הוא בא, אשר בא ועשה סלקציה כזה, אז אתם הייתם. אנחנו גם היינו במוז'ן. בטח. טוב. אז הם החליטו לפי הגיל, כן. ולפי מה שמצא חן בעיניו. כן. הוא בא, כן. הסתכל על הילדים, כן. ובחרו את מי הוא רוצה לקחת לשם. אז לפי הגיל, בלה והילדה גם היו צריכים, הם היו עוד יכולים להיות באותו, לא באותו בית, אבל באותו מקום. במוז'ן. כן. אז שמה הם הקימו, גם באיזשהו מלון ריק, הם הקימו ממש בית רק בשביל ילדים. אבל אנחנו היינו צריכים לשמור שם לפעמים בלילות, אבל היה שם איזשהו מאוד חמודה שוויצרית, מטפלת? הקינדרשווסטר. כן. הייתה נוער לילדים. כן, וגם היה אחד מאיתנו שהקים איזשהו כאילו בית ספר בשביל הילדים האלה, וברכה ומלכה היו אצל אשר. ואז הלכתי לבקר אותם, ודורה גם הייתה שם. כן. קראו למקום הזה אינסטיטוט אשר, וזה היה במקום שקוראים לו בי לבן. אז תסביר לא רחוק ממונטרו. מה זה היה לפני המלחמה, אז שלחו לשם בנות להיות כמו ששלחו לאנגליה
את יודעת, לאנגליה, בורדינג סקול? כן. בורדינג סקול. כן. אבל ללמוד איך לנהל הבית יפה, אתיקט. כן. משהו, כן. אבל גם לא קיבלו סתם. חינוך גבוה, גם כן, קיבלו חינוך. מאוד. אהה. מאוד. זה היה מפורסם אצל יהודים באמריקה, באנגליה, בכל מקום. בכל העולם. לי היה הרבה כסף, זה אינסטיטוט אשר, זה היה מפורסם. לא כל אחד שלח את הילדים לשם. מי הקים את המוסד הזה? זה היה האבא שלו. האבא שלו, האבא שלו לא ב-1905 הקים את הבית ספר הזה בבן, זה היה בית ספר דתי. כן. אז דתיים ממש הקימו. כן. מארצות הברית הקימו? לא, או הוא היה, אני לא חושב. אני חושב, הוא היה ממוצא גרמני, אבל הוא התיישב בשוויצריה במקום הזה. הוא היה פדגוג מאוד ידוע. כן. אשר זה בכלל, זה כן. שם, בין היהודים זה היה מפורסם. אז שמה- מה הקשר? אני גם צריכה לכפר בתור בדיחה. אז האוכל שם לא היה כל כך, היה אפשר לחיות, אבל קצת מצומצם. אבל הרבה היו צריכים ללחוץ ידיים, והרבה לברך. אז כל פעם, דתיים. מה זה דתיים, כן, אבל משיגן דתיים כבר. Die Bella hat den ganzen Tag dahin gewaschen. מדי אמרה ככה, למנהל שם. אני אמרתי, אמנם אכלתי ושבעתי, אבל לא שבעתי. מלכה. אז הוא לקח את זה, אבל בצורה מאוד נחמדה בבדיחה. אז בחורף לא יכולנו כל כך לרדת, זה היה ממש סכנה לרדת מגובה כזה עם הרבה שלג וקרח. אז האוטובוסים, זה היה רק באוטובוס אפשר להגיע למקום שלנו. אז הם מהאוטובוסים היו מצלצלים אם אפשר בכלל לרדת, זאת אומרת שהיינו יכולים לרדת ולבקר את הילדים, או אי אפשר. אז שהיה אי אפשר, הוא אבל צלצל וסיפר לי את הבדיחה הזאת של מלכה. אז זה... אכלתי ושבעתי, אבל לא שבעתי. שמה את פגשת את האימא של הלגה? זה אותה פגשתי כבר, לא אצל... לא במכון, לא, איפה שאת גר. כן. אז היא הייתה בחדר שלי, היינו 3 נשים, היינו בחדר אחד, אבל עם מיטות. ומה היה החלוקה של עבודה? בשביל הגברים הם עבדו במטבח הרבה, ושם היו צריכים לדאוג לעצים שלא היה אפשרות עם חשמל או לחמם, וזה היה מאוד קר, מאוד קר. בהרים, בטח. אז הם היו מאוד עסוקים, היו הרבה עצים שם, זה היה יער, היה אפשר לקחת מהיער עצים, צ'ופ, ובדרך כלל הם היו עוד רטובות, וזה עשה עשן כזה שכל הדמעות היו באים. אבל עברנו, כמו שאני אומרת, אבל לכל היהודים היה ככה. כמה זמן הייתם שמה? כמעט 2 שנתיים, מה עשית שם? היא סיפרה. לא סיפרת בעצם. לא, זה היה האוסדינס, זאת אומרת שכמה נשים קיבלו התפקיד לנקות החדרים
על ein Etage, נו? קומה אחת. קומה אחת. זה היה נקרא האוסטינס. וסיפרתי לגברים, היו במטבח הרבה, ואת היית בחדר כביסה, לא? אחר כך, כן, עם גברת בול. יחד. כן. ביחד. ואחר כך גם גרו ביחד, אותו חדר. היא אמרה. כן, זה מה שאמרתי. לא, היא שאלה אותי איפה אני פגשתי. אותה גברת בול. טוב, נו, עכשיו מספיק? מספיק לך להיום? כן. מספיק לך להיום? כן, אני חושבת. תשאיר אותי ביער שם, לא אכפת לי כבר שום דבר. לא, זה פשוט מזל שאנשים שנשארו בחיים. לא דרך החוכמה שלהם. אבל יש גם אבל כן... זה אני לא מאמינה. אבל יש גם כן אינסטינקט. אינסטינקט, איך כן. להציל את עצמך. כן. זה, אני ואת לא יודעת הילדים. שלחמתי כל כך הרבה. לחמתי בשביל הילדות, זה כן. כל הזמן אמרתי, הבובות שלי הם לא ייקחו ממני. עם זה קמתי והלכתי לישון. הם לא ייפלו בידיים שלהם. ואז תאמיני לי שאז לא ידענו אפילו מה יש. לא ידענו כל כך. כשהגעתם לשוויצריה, אבל סוף סוף, את הרגשת כבר קצת יותר בטוחה? כן. וזה היה גם משהו מאוד מאוד קשה, שבסוף המלחמה, שהגיעו קצת ליסטון, לא יודעת מה ליסטון? רשימות מאנשים שהשאירו בחיים. שנשארו בחיים. וכל יום הלכתי להסתכל. מי נשאר בחיים? כלום מכל המשפחה, אף אחד. זאת אומרת, גם ההורים וגם בעלך וחוץ כן, ומסביב סביב כל המשפחה. דודים, דודות בגרמניה, בבלגיה. כלום, לא הילדים שלהם, כלום. אני צריכה ללכת לאופרה. נו, מה את אומרת?